היי, hey, כאן דני בן יצחק ורבים אומרים שאני המורה הפרטי למתמטיקה הכי טוב בישראל כנראה. רוצים שאראה גם לכם קיצור דרך סודי, שילמד גם אתכם איך להוציא ציון גבוה מ-95 במתמטיקה בכל רמות הלימוד מכיתה ג' ועד י"ב, כן, גם בחמש יחידות כמו אור אם תרצו, הרבה יותר מהר ומעניין מכל שיטה אחרת שקיימת, בלי למכור את נשמתכם לשטן שאחראי על המקצוע. ייכנסו עכשיו לגוגל וחפשו דני בן יצחק. פה תלחצו על הקישור לאתר שלי, אתם יכולים לקרוא כאן ובתחתית יש לכם גם קישור לוואטסאפ שלי. או שפשוט שילחו הודעה לטלפון האישי שלי, שמופיע גם בתיאור של הסרטון הזה, זה המספר, ואתן לכם ארבעה שיעורי ניסיון במתנה, ערכת מבחנים לדוגמה וגישה לסרטונים נוספים רבים שלא תמצאו בשום מקום אחר. ואזור לכם להשתפר כמו שעזרתי לאלפי תלמידים לזנק משמעותית בציונים שלהם בעזרת השיטה הגאונית שפיתחתי עם התלמידים הכי טובים בישראל. אז קדימה, יצרו לרגע את הסרטון, יכנסו לוואטסאפ ושילחו עכשיו הודעה כי ההצעה הזו יכולה להיעלם בכל רגע. בציום מתוארים שני גרפים, גרף 1 וגרף 2. אחד מהגרפים הוא של הפונקציה f של x והאחר הוא של הפונקציה הנגזרת f' -tag של x. סעיף א', קבע איזה גרף מתאר את f של x ואיזה גרף מתאר את f' של x. נמק. אז מה שאני עושה, אני מתבונן לרגע באופן אקראי על איזה פונקציה שיש בה נקודות קיצון, ואני רואה קו כאן, אז זה ממש בולט לי ליין. אז כאן אני רואה שאם זו הפונקציה, אז הערך הפונקציה השנייה מתאפסת פה ב-x שווה 2, וכאן יש לי קיצון, הפונקציה השנייה מתאפסת, אז זה מסתדר יפה, וכאן, אה, שימו לב, יש לי כאן בעצם מינימום של פונקציה בגרף אחד, ופונקציה השנייה מתאפסת, אז זה מסתדר לי יפה. הפוך, האם זה עובד? כאן יש לי קיצון, הפונקציה השנייה לא מתאפסת, אז זה לא טוב. אז אני מסיק שזה f של x, וזה f' של x. אז בואו נכתוב זאת, סעיף א', בנקודות הקיצון של f של x, הנגזרת f' של x צריכה להתאפס ולשנות את סימנה בסביבתה, לשנות את הסימן, בואו נכתוב, בסביבה. אוקיי? Okay. לכן, גרף 1 מתאים ל-f של x, וגרף 2 מתאים ל-f-tag של x. זהו, בפשטות. אוקיי, okay, כאן זה עובר ממינוס לפלוס, זה מסתדר שזה מינימום, כי זה ירידה ואז עלייה. פה יש לנו מקסימום, זה עלייה ואז ירידה, אז חיוביות ואז שליליות. ופה יש לנו מינימום, אז זה ירידה ואז עלייה, אז זה שליליות ואז חיובית, הכל מסתדר יפה מאוד. סעיף ב' מצא את שיעורי ה-x של נקודות הפיתול של הפונקציה f של x. אוקיי, okay, אז מה שאנחנו יודעים,

את הסימן בסביבה. מה שנסיק מזה, וגם נכתוב את זה, מה שנסיק מזה הוא שבערך זה f' תג של x מקבל קיצון. אוקיי? Okay? כי אם פונקציה מקבלת קיצון, זה אומר שהנגזרת שלה משנה את סימנה, אוקיי? Okay? מתאפסת ומשנה את סימנה. אז בואו נראה, f' של x מקבלת קיצון כאן, והיא מקבלת קיצון כאן. עכשיו, אם נתבונן יפה, אז תראו כאן שבחצי, זו הפונקציה המקורית, זה הפיתול, מאוד חשוב להבין. כאן היא עוברת מקהירות כלפי מטה לקהירות כלפי מעלה. ונראה נקודה נוספת, כאן יש לנו עוד קיצון, ופה יש לנו פיתול נוסף, זה גם פיתול. זה עובר מקהירות כלפי מעלה לקהירות כלפי מטה, אוקיי? אז ב-x שווה מינוס 1.5 ו-x שווה חצי. אז אני כותב בערכים האלה, יש ערכים מתאימים. למצב הזה. אוקיי? סעיף ג' מצא את תחומי קיירות כלפי מעלה וכלפי מטה של הפונקציה f של x. אז עכשיו דיברתי על זה בעל פה, רק נכתוב את זה. הפונקציה f של x, כי הוא רק כלפי מעלה, כש-f' של x חיובית. כלומר, כש-f' תג של x עולה, אוקיי? Okay, אם הנגזרת השנייה חיובית, זה אומר ש-f' תג של x היא עולה, אוקיי? Okay, הנגזרת של f' תג צריכה להיות חיובית. שימו לב לזה. לכן, f' של x ככה, כשאמרנו x, קטן ממינוס 1.5, אם תשימו לב כאן, הנגזרת פה, כל האזור הזה היא עולה, וגם מפה לפה היא עולה, ופה היא יורדת. אז x קטן ממינוס 1.5, או x גדול מחצי. כאן כתבתי בטעות אחת, תתקנו את זה לחצי. אוקיי? חצי. עכשיו תיקנתי גם פה. באופן דומה, הפונקציה f של x כי הוא רק כלפי מטה, כש-f' של x שלילית קטנה מ-0, כלומר כש-f' של x יורדת. לכן, f של x, כי הוא רק כלפי מטה, כשבעצם ביניהם זה יהיה מינוס 1.5 קטן מ-x שקטן מחצי. עכשיו נחזור, אני אחזור, אני אוודא שאני כותב הכל נכון, אם תשימו לב. אוקיי? הלאה, סעיף ד' מצא את משוואת המשיק לגרף הפונקציה f של x. בנקודת החיתוך שלה עם ציר ה-Y. אז יש לנו את 0.5, זו נקודת החיתוך עם ציר ה-Y. טוב, בנקודה וחצי, שאני לא אפספס גם פה, ערך הנגזרת כלומר, f' של 0, תראו, זה גם נתון לי, זה מינוס 2. ולכן, שיפוע המשיק הוא m שווה מינוס 2. עכשיו, זה די ברור לי שזה b, לכן, משוואת המשיק, זה y שווה למינוס 2, זה השיפוע, x ועוד 1.5. כמובן, אם לא היה לי את שיעור ה-y בחיתוך עם ציר ה-y, אז uh, הייתי צריך uh, למצוא את זה. זה אחרת. הלאה. סעיף A. g של x היא פונקציה מקיימת, g' של x שווה ל-f של x. זאת אומרת, הנגזרת של איזו פונקציה זה בעצם f של x, גרף אחד. סעיף אחד, מצא את שיעורי ה-x של נקודות הקיצון ואת תחומי העלייה והירידה של הפונקציה g של x. היי. Hey. אז הפונקציה g של x עולה כש-g tag של x ששווה ל-f של x היא חיובית, אוקיי? מתי זה קורה? מתי f של x חיובית? f של x היא חיובית כש-x גדול מ-3. וכאן קורה מצב מעניין, היא חיובית בין 1 למינוס 2, וגם במינוס 2 הלאה אז. כאן, למעט נקודה אחת מינוס שתיים, פה היא חיובית ופה היא חיובית, לכן היא עולה בכל התחום הזה. אז uh, כש-x קטן מאחד. Uh, אני אכתוב הערה בנקודה שבה x שווה מינוס שתיים זה? f של x מתאפסת, אבל חיובית בסביבתה, ולכן, זה טג לא להתבלבל, הפונקציה g של x עולה, גם בה. אוקיי, okay, אני הוספתי, נכתוב כאן שיש איזה הערה קטנה. הערה בהמשך. אוקיי? Okay. ואז יהיה ברור, למרות שכתבתי שזה גדול מ-0, אני לא רציתי לכתוב גדול שווה, כי זה לא נכון שאם תמיד היא 0, אז יהיה ככה, זה קצת צריך להיזהר מזה. כאן אני בעצם אומר שבנקודה אחת, ב-x שווה מינוס 2, f של x מתאפסת, אז אני יודע שהיא חיובית לפני, היא חיובית אחרי, לכן g של x היא עולה גם בה, זה בסדר. אוקיי, הלאה. יש לנו עכשיו את uh, תחומי עלייה וירידה, אז uh, צריך להשלים את החלק השני. הפונקציה g של x יורדת, כש-G' של X ששווה ל-F של X קטנה מ-0. מתי היא בעצם קטנה מ-0? בין 1 ל-3, אוקיי? Okay? 1 קטן מ-X קטן מ-3. ומה שנשאר לנו כאן עכשיו זה שבואו נסמן את הנקודות מקסימום ומינימום, זה ציר x, יש לנו בין 1 ל-3 היא יורדת, ואז כאן היא עולה וכאן עולה, אז זה מקסימום ופה מינימום. אוקיי? Okay. אז ה-x של המקסימום זה 1, וה-x של המינימום זה 3. תכף זה ייעלם, כי דילגתי על זה. אז זה הסעיף הראשון. 2, יצא את שיעורי ה-x של נקודות הפיתול ותחומי הקהירות כלפי מעלה וכלפי מטה של g של x. G של X, כי הוא רק כלפי מעלה, אני כותב ככה בקיצור, כש-G תגיים של X חיובית, אוקיי? Okay? כלומר, F תג של X חיובי. אוקיי, okay, שימו לב, אם F של X זה בעצם g-tag של x, אז כשאני גוזר את זה, זה בעצם g-tגיים של x, אז הנגזרת צריכה להיות חיובית. מתי הנגזרת חיובית? ב-x גדול מ-2, או, כאן היה לנו, זה טיפלתי, פה, בין מינוס 1 למינוס 2, היא גם חיובית, כל האזור הזה. מינוס 2, מינוס 1. ו-G של X כי הוא רק כלפי מטה, כש-G תגיים של X שלילית, כלומר, F תג של X גם צריכה להיות שלילית, אז היא שלילית בין מינוס ל-2, או x קטן ממינוס 2 בעצם. אוקיי, בואו נחזור שתראו את זה. אתם רואים כאן? הנגזרת היא שלילית. אוקיי? ופיתול זה בעצם בחיבורים כאן. נקודות הפיתול של g של x, לפיכך, מתקבלות ב-x שווה 2, פסיק x שווה מינוס 1, פסיק x שווה מינוס 2. אם אוקיי? תשימו לב, מה שקורה בערכים האלה, הנגזרת משנה את סימנה פה ופה ופה, אוקיי? שלוש, מצא את הזווית. שהמשיק לגרף הפונקציה g של x, בנקודת החיתוך שלה עם ציר ה-y, יוצר עם הכיוון החיובי של ציר ה-x. אז מה שאני יודע זה שהשיפוע, הוא יהיה שווה ל-g' של 0. יש לנו פונקציה, צריך לגזור אותה, להציב את 0. זה בעצם שווה ל-f של 0. f של 0 זה 1.5. אוקיי? Okay? אז זה בעצם שווה לטנגנס אלפא, אז אם טנגנס אלפא זה 1.5, אז אלפא שווה ל, נלך למחשבון, שיפט טנגנס 1.5, סוגר סוגריים, 56.31, אני מנגל. אוקיי? וזה ה-3. Uh, hey בדרך כלל אני לא כותב ככה, אבל יצא ככה. ודאו שהכל ברור ונתקדם הלאה.